יופי, יופי. לצדדים, לצדדים, בדיוק. לוזר בי עם המכות, יופי. בדיוק טים. בעידות, בעידות, מצוין. צא. יופי. סנטר בפנים, סנטר בפנים. מצוין, ועצור. מעולה, מעולה. עוד. עוד בעידות טים. סטופ. טים עוד רגליים. נידלים, נידלים. יופי ביטה, יופי ביטה, עוד אחד. לצא טווח לביטות. טים, טווח לביטות לייצא. יופי, ועוד ביעזון. אל צא. יופי, ברגל, רגל, טים, רגל, רגל, יעל. עוד, עוד. תמשיך טים, יופי. תמשיך טים, עבדנו. הלאה, תמשיך טים. זרוע מספר 2, קריאה שנייה. תעבוד, תעבוד. רגליים. טים, רגליים, רגליים. רגליים. סטופ. תעבוד, טים, הכל בסדר. רגליים, רגליים. כן. אין אחורה, אין אחורה. בדיוק. טים, תעבוד! תעבוד, טים, תעבוד! עוד רגל! נועם גיגי להגיע לזירה מספר אחת.